1893. העיתונאי תיאודור הרצל, יהודי מלידה אבל נאמן מסור לתרבות הגרמנית, מציע הצעה משלו לפתרון שאלת היהודים. הוא יזמין את האפיפיור בשם אחוות הגזעים להטביל לנצרות את כל יהודי אוסטריה בטקס מיוחד שיערך בכנסיית סן סטפן שבווינה. וכך הוא כותב ביומנו: בערך לפני שנתיים חפצתי לפתור את שאלת היהודים, לכל הפחות באוסטריה, בעזרת הכנסייה הקתולית. ביקשתי להבטיח לעצמי בראשונה את עזרת נסיכי הכנסייה באוסטריה ולהשיג על ידיהם רעיון אצל האפיפיור כדי להגיד לו: עזור לנו מפני האנטישמים, ואני מחולל תנועה כבירה בין היהודים שיעברו באופן חופשי וגאה לנצרות. הרצל גם מתאר בפרטי פרטים את תוכנית ההתנצרות ההמונית המתוכננת. המרת הדת תתבצע לאור היום ביום ראשון בצהריים בקתדרלת סטפן הקדוש, בתהלוכה חגיגית ובצלצולי פעמונים. לא בחשאי, כפי שנהגו יהודים לעשות עד עתה, אלא בגאון. העובדה שמנהיגים יקיימו את יהדותם וילוו את העם עד שערי הכנסייה, תעניק כנות רבה למעמד. אנחנו שעמדנו איתן, הננו הדור האחרון הדבק באמונת אבותינו, אבל רצינו להפוך את בנינו הצעירים לנוצרים לפני שיגיעו לגיל התבונה, שבו המרת הדת לובשת צורה של מורח לב. הרצל נולד בשנת 1860 למשפחה מתבוללת מן העיר בודפסט שבהונגריה. לאחר מכן השתקעה המשפחה בווינה. הרצל, שחונך ברוח ההשכלה והקדמה אשר נשבה ברחוב הבינאי, העריץ את התרבות הנוכרית ושאף בכל מאודו להיות חלק ממנה. הרצל לקה למעשה באותה מחלה בלקו רבים מקרב המתבוללים היהודים, אשר ראו בנוכרי ובתרבותו את התגלמות האידיאל האנושי. ההתבוללות הייתה עבורו הדרך להגשים אידיאל זה. עדות לכך שהרצל היה קיצוני בהתבוללותו ניתן לראות בעובדה שאת בנו הנס לא טרח כלל להכניס בבריתו של אברהם אבינו. כמה שנים אחר כך יכתוב הרצל ביומנו: הרב גלבויז ביקר אותי ושאל, הנכון הוא שלא מלתי את בני הנס? עניתי לו, זהו עניין משפחתי. הוא הוסיף בעיניים סגורות, לא, זה עניין לאומי. נכון הוא, יהודים רבים אינם מלים את בניהם, אך אין אלה מתיימרים להביא את הגאולה לעם ישראל. כחניך התרבות האוסטרית, ביקש הרצל להצניע את יהדותו ולהבליט את עובדת היותו גרמני-אוסטרי. ואכן, כל החיים התנהג הרצל כאילו היה שכזה. הוא העריץ את המוזיקה של וגנר, ראה בביסמרק מנהיג למופת, הזדהה עם הלאומניות הגרמנית המתחזקת ששנים מאוחר יותר הוציאה לפועל את חוקי נירנברג, הכניסה יהודים לגטאות וביצעה את תוכנית הפתרון הסופי בשואה. הרצל בז לכל מי שלא נחשב בעיניו מודרני, תרבותי, נאצל ונאור. בראש ובראשונה היו אלה אותם יהודים בני עמו שומרי תורה ומסורת. הוא הפנים יסודות ורעיונות אנטישמיים כפי שבאים לידי ביטוי ביומנו ובמאמריו. הכמרים הנוצרים הם ברום המדרגה, מפני שאינם להוטים אחרי הכסף. הנוצרים הפשוטים טובים הם מכמרי היהודים. יחס זה חושף למעשה את הפן האנטישמי בתורת הרצל. בדעה זו גלומים רעיונות אנטישמיים המציירים את היהודים כנושאי הרע, ולעומתם הגויים שיא התואר והשלמות. כך למשל כתב במאמרו בדויצה צייטום: היהודים העשירים שולטים על העולם, בידם גורל ממשלות ומדינות, הם מגרים ממשלות זו בזו, ועל פקודתם ממשלות עושות שלום. מתי שהיהודים העשירים מנגנים, העמים והמושלים מרקדים. בין כך ובין כך הם מתעשרים.
הרצל מספק תימוכין ולגיטימציה לרדיפה האנטישמית ואף מעודד אותה. אכן האנטישמיות, שהיא כוח חזק ומושרש בתת ההכרה של ההמונים, לא תזיק ליהודים. אני מוצא שהיא מועילה לבניית האופי היהודי. חינוך הקבוצה על ידי ההמון. חינוך שעשוי להוביל להתבוללותה. החינוך מתבצע רק באמצעות תלאות. היהודים הסתגלו. רעיון מצוין עולה בליבי, למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי הרכוש היהודי. יש פה משפט, אני רוצה שתקרא אותו בקול ותגיד לי מי היה יכול להגיד דבר כזה. איפה? רעיון מצוין עולה בליבי, למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי הרכוש היהודי. מי היה יכול להגיד דבר כזה? אני יכול לקרוא את המשפט שוב? אני לא יודע, בטח היטלר, מלחמת העולם השנייה, דברים כאלה. רעיון מצוין עולה בליבי למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי רכוש יהודי. מי היה יכול להגיד דבר כזה? היטלר. היטלר? רעיון מצוין עולה בליבי למשוך אנטישמים ישרים ולעשותם מחסלי הרכוש היהודי. מי אתה חושב היה יכול להגיד דבר כזה? היטלר. אם הייתי אומר לך שהרצל חוזה המדינה אמר את זה, היית מאמין לי? לא. אם אני אומר לך שהרצל אמר את זה? אז אני בשוק. אם הייתי אומר לך שהרצל אמר את זה, אתה מאמין לנו? לא. אבל לפי הייתי כאילו יותר כדי לזכור את הרצל בתור דמות חיובית... אתה לא חושב שזה ניסיון מכוון להזכיר ממכם משהו שהם לא רוצים שתדעו? יכול להיות, אתה יודע מה? חושב שצריך ללמד את זה? לא יודעת, אולי. כן, בטח. בטח שצריך, אנשים צריכים לדעת האמת. אם אני אומר לך שהרצל אמר את זה, זה מתוך האמנים שלו. אז חבל, אז הרצל היה אנטישמי. להבדיל, 30 שנה מאוחר יותר, נאמרו דברים ברוח זו על ידי חוזה אחר, שהופיע כמושיע לעמו על בימת ההיסטוריה. ובשנת 1927, בעת שריצה עונש מאסר בחלל לנצברג שבגרמניה, כתב בספרו "Mein Kampf" על יהדות הממון שמסכסכת בין אומות העולם, ומביאה אותם לידי מלחמות, כאשר המרוויח הוא היהודי. Wenn es im internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. כאמור, הרצל, שהריץ את התרבות הנוכרית ורצה בכל מאודו להיות חלק ממנה, ביקש לפתור את הדילמה האישית שלו ואת רתיעתו משורשיו היהודיים על ידי התנצרות המונית. אכול שנאה עצמית הנובעת מעצם יהדותו, ראה בבעיה גם את הפתרון, לחדול להיות יהודי וכך לפתור את הבעיה אחת ולתמיד. אני רואה את עצמי כיהודי מודרני ממוצע, ואין אני נרתע ממעבר פורמלי לנצרות. אני מברך על כל יהודי שיש לו ילדים המחליט להתנצר. לי יש בן. הייתי מעדיף להתנצר היום ולא מחר, כדי שתקופת החברות שלו בנצרות תתחיל מוקדם ככל האפשר,
וכדי לחסוך ממנו את הפגיעות ואת הקיפוח שנפלו בחלקי ושעוד יפלו בחלקי בגלל היותי יהודי. בשנת 1894 הואשם קצין יהודי בכיר בצבא צרפת בבגידה. שמו של הקצין, אלפרד דרייפוס. האנטישמיות הסמויה שרחשה מתחת לפני השטח פרצה החוצה. מכל השדים האנטישמי החל שוב. רק אז השתכנע הרצל שפתרון ההתבוללות אינו מעשי, וכי העולם הנוצרי שאותו חיבב כל כך אינו מוכן לפתוח זרועותיו בפני יהודים כמותו. רק אז הפנה מרצו ונרתם להתוויית הרעיון של מדינה ליהודים ולמשנתו הציונית אותה ניסח באלטנוילנד. אבל גם אז המניע לציונותו של הרצל לא צמח מתוך אהבה ודאגה ליהודים, אלא מאי הנוחות שאלה גורמים ליהודים גויים נאורים כדוגמתו. את מדינת היהודים האוטופית דואג הרצל לבנות על פי המודל החדש, מודל שמשליך מעליו כל סממן יהודי. כמובן שעליו לזכור להשיל מעליו כמה תכונות יהודיות שליליות, כמו שפת היידיש, קיום מצוות ומנהגים, ובעיקר את הטפילות היהודית. המדינה של הרצל היא מדינה אירופית לגמרי. היא בעצם אירופה, אין מדינה אירופית כזאת. זה האוטופיה של אירופה. פה תהיה מדינה שתאחד את כל אירופה, ויהיה בה גם אופרה איטלקית וגם אופרה גרמנית וגם אופרה בלגית, הכל יהיה פה, כן? וכולם יהיו חמודים ונחמדים, והערבים יגידו לכל הזמן ליהודים, תודה שבאתם, תודה שבאתם, שהבאתם לנו את הפאר של המערב, כן? כאשר הדימוי שלו, של המדינה היהודית, היה דימוי שהרכיב בתוכו, באופן כמעט טבעי לגביו, כחניך התרבות האירופית של המאה ה-19, אלמנטים אנטי-מזרחים ואנטי-דתיים די חריפים. במיוחד, החברה שאותה הוא מציג בספר שלו, אלטנוילנד, היא חברה שבה מה שקורה ליהודי זה שהוא הופך להיות אירופאי, כולל היהודי המזרח אירופאי, שהופך להיות מערבי, כאשר המעבר של היהודים מיהודים בעצם למי שמקיימים, שהופכים להיות אירופאים במהותם, למי שבעצם אין להם יותר את המימד המייחד אותם כיהודים. זה הדבר המשותף לכל הציונות החילונית, ובזה גם הרצל וגם יריביו הגדולים מסכימים, את הרצון הזה לבנות את היהודי החדש. וכך אמר חיים הזז, מהוגי הדעות של ההנהגה הציונית, במוסף הארץ, אלול תפשין גימל, 1943. אין הציונות והיהדות דבר אחד, אלא שני דברים השונים זה מזה, בוודאי שני דברים הסותרים זה את זה. כשאדם אינו יכול להיות יהודי, הוא נעשה ציוני. התנועה הציונית הייתה תנועה חילונית. היא נתנה הגדרה חילונית לזהותו של היהודי. היהודי הוא עם, כמו כל העמים באירופה. הציונות נובעת מתוך התנועה הלאומית באירופה, ואין לה בעצם מקום לחרדים בתוכה. הציונות מתחילה ממקום הריסת היהדות, ממקום שטש כוחו של העם. דבר אחד ברור, הציונות לא המשך, לא רפואה למכה, היא עקירה והריסה. אדרבה, היא מסיחה את דעתה מן העם, מתנגדת לו, הולכת נגד רצונו ורוחו, חותרת תחתיו ועוקרת אותו ופורשת ממנו לדרך אחרת, למטרה רחוקה ומסוימת. היא וקומץ אנשים בראשה גרעין של עם אחר. בבקשה לשים לב, לא חדש, לא מחודש, אלא אחר. מי שאינו סבור כך, או שטועה, או שהוא מרמה את עצמו. התנועה הציונית הייתה מתחרה לדת, גם ראתה את עצמה מתחרה לדת, משום שהיא נתנה הגדרה חדשה ליהדות. יכול יהודי להיות אדם שאפילו לא מאמין באלוהים.
והיא ראתה את עצמה מתחרה, ואחד המאבקים הראשונים של התנועה הציונית לא היה כלפי חוץ, אלא כלפי פנים. צריך היה לשכנע את היהודים להאמין בציונות, והיריב הגדול ביותר של הציונות הייתה היהדות החרדית. ברור איפה כי הרצל לא חיפש דרך לשמירת האוצרות הרוחניים העצומים של העם היהודי. לא חלמו על מרכז רוחני ולא על עם סגולה, וגם לא הטרידה אותו כלל שאלת המשכיותו של העם היהודי כעם ששומר על ערכי המסורת שלו. הרצל, ששם עצמו לאפוטרופוס, החליט שעם שלם יחיה על פי אורח החיים שהוא עצמו חי והעריץ, מבלי להבין שרק תרבותו הרוחנית וההיסטורית של העם היהודי הם שקושרים אותו אל ארצו המובטחת, ארץ האבות.